לא, תלך, יצלמו אותך. טוב, מתחילים פרק ד' סעיף ג' אהבת ישראל. תפתחו את הספר, למי אין ספר? יש לכולם? ברוך השם. איזה ספר? פרק ד' סעיף ג'. אהבה גדולה, שאנחנו אוהבים את אומתנו. אז יש חשש שהיא תסמא את עינינו. עמוד קמ"ט, יאיר. קמ"ט, לפני קנ"ן. בסדר, סעיף ג', האהבה הגדולה, שאנחנו אוהבים את אומתנו. אז או מזגן או חלון, תחליטו. או מזגן או חלון. חלון, שיהיה חלון. מה נפשך? תודה רבה. האהבה הגדולה שאנחנו אוהבים את אומתנו. לא תסמא את עינינו מלבקר את כל מומיה. כלומר, יש חשש, אם אתה אוהב מישהו, אז זה לסמא את העיניים שאתה לא מבקר אותו. כן? כי אתה אוהב אותו, אז אתה לא מבקר אותו. זאת אומרת, לא. כן? אנחנו יודעים לבקר ולהסביר מה לא טוב, מה לא טוב. כן? מה כן בסדר, מה לא בסדר. אבל איננו מוצאים את עצמיותה. אחרי הביקורת היותר חופשית, תבקר את האומה, תאמר שיש לה חטאים, זה לא בסדר, זה לא בסדר. כמו שאומר המהר"ל, יש מקרה ויש עצם. העצם הוא קדוש. המקרה מלוכלך. נקייה מכל מהעצם. כן? על זה הפסוק בשיר השירים, שזה כנסת ישראל, כן, הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. כולך יפה רעייתי, כך מעיד הקדוש ברוך הוא על כנסת ישראל היקרה, אשתו היקרה, כן? עם ישראל, כולך יפה רעייתי. כל עם ישראל, מומן בך. אין חטאים. מה זה אין חטאים? הוא שולח נביאים, כה אמר השם, כה אמר השם, זה לא בעצמיותה, זה לכלוכים. מהי עצמיותה? עצמיותה, כולה יפה רעייתי מומן בך. מה זה? האדם לא מבין. זה כל הספר הזה, זה כנסת ישראל. כנסת ישראל יפה ומומן בה. חטאים זה לכלוכים, כן. לכלוכים חיצוניים. זה לא זה. יש בלשון המהר"ל עצם ומקרה. איפה אדם פוגש את העצמיות? איפה? בספר הזה. לא, בספר יום בעולם. אם אתה מסתובב עם הספר הזה, אז ככה אתה מתבונן. אתה מתבונן. אתה מתבונן על בן אדם, אתה אומר, העצם שלו מכנסת ישראל, קדוש וטהור. מלוכלך, מחלל שבת, זה לכלוך חיצוני. זה הצד החיצוני, יש לו נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. אז מה אתה רואה את הנפש שזזה? נפש כי תחתה, נכון? זה, כלומר, זה חמישית מהבן אדם, אתה רואה. נכון? נפש כי תחתה, זה לשון התורה, נפש כי תחתה. מה עם הרוח שלו, מה עם הנשמה שלו, וחיה יחידה בכלל, כן? אז שמה זה טהור וקדוש. כן? כן. מה? הרוח קצת, כן, אבל נשמה בכלל. אבל אין לו בחירה להיות קדוש. מה? מה אני מעריך בזה? אין לו בחירה, נכון. לא, כי אתה מעריך את החוסר בחירה. כן, כן, כן. אתה מעריך את החוסר בחירה שלו, שהוא אדם אלוקי בלי בחירה. צודק. זה אני מעריך. יצא את העריך, נכון. אתה מעריך את השם, לא אותו. השם בחר בו. הוא בחר בו ולא בגוי. כן, אז הוא זכה להיות מעם נבחר, שיש לו חלק אלוקה ממעל מיוחד. כן? והקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב את עמי ישראל. כן? זה אנחנו מברכים כל יום. כן? כי מורך את השם, אוהב עמו ישראל. נכון? בהווה, עכשיו. עכשיו הוא אומר, כולך יפה רעייתי, אני אוהב אותך מאוד. את מה אני אוהב? את החטאים? לא, זה לא מפריע לי. אני אוהב אותך מאוד. למרות שהוא שלח נביאים, הוא אומר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, זה לא משנה. אני אוהב אותך מאוד. אוהב עמו ישראל. כולך יפה רעייתי. מומן בך. מה אתה אומר? שמעתי בשם הרב חג'אג' כן? שבחר הכוונה ליצא. איך? כן, זה כתוב ברב ציודה. הרב חג'אג' בשם הרב ציודה. כן. הכוונה יצא. זה לא שלכאורה, זה לא שאני מעדיף אותו, כאילו, לא השם בחר ובו השם לא בחר. יצר אותו ולא יצר אותו. אחרי שהוא יצר אותו, אז הוא חלק אלוקה. והוא בגילוי יותר פחות. הוא בהמה, הוא גוי, הוא צומח. כל אחד לפי דרגתו.
גם אותו וגם אותו. כן, כל אחד לפי ערכו. זה דומם, זה צומח, זה חי, זה מדבר, זה חלק אלוקה. שעליו נאמר, כולך יפה רעייתי, במומן בך, והבוחר בעמו ישראל באהבה, הבוחר, כן, זה בהווה, ואוהב עמו ישראל, הכל בהווה. עכשיו הוא מסתכל על העם הזה, הוא אומר, איזה אישה יפה, איזה עם נחמד יש לי, כולך יפה רעייתי במומן בך. שנייה, הקדוש ברוך הוא, מה, אתה לא שומע תקשורת? לא, זה לא מעניין אותי כל כך. זה לא מעניין. מה? איך? עונשים. כדי שהצד החיצוני לא יהיה, לזכך אותו, לנקות אותו, כן? אם אתה רואה את הבן שלך מלוכלך, אז מה אתה רואה את המלוכלך? אתה נזרוק אותך לפח? מה אתה עושה? שוטף, יפה. אני זרקת לכם מים טהורים, אתה שוטף אותו. אתה יודע שהוא טהור וקדוש, רק הוא מלוכלך מצוין, נכון? שטיפה זה אנשים? כן, שטיפה זה... יש שטיפה במים חמים, שטיפה במים קרים, כן? שטיפה קלה, שטיפה חמורה, יש מריקה, יש כל מיני... כן, יש ליבון, הבנת? אבל אתה רוצה להשאיר אותו חי, אתה אוהב אותו. הוא מלוכלך. כן? כן, בסדר, מלוכלך, זה הכל. מלוכלך, אבל אתה יודע שנשמה וחי וקדוש ועליון, מלוכלך. אתה לזרוק אותה לפח נביא אחר. מה? לא, זה אותו דבר. זה העצם קדוש, כל החווייתי הוא מומן בך. ואני שולח נביאים, וזה, זה לא בסדר, לא בסדר, בסדר, וכל זה חיצוני. כן. בסוף הקדוש ברוך הוא יצר את כולם, אז מה... יצר את כולם בדרגות שונות. דומם, צומח, חי, מדבר, יהודי. הנשמה של היהודי לא באה ממקור הנשמה של הגוי. שנאמר, נצר מטעי, מעשה ידע להתפאר. מסביר שם הרב קוק ועוד הרבה פרשנים, נצר מטעי, שהנשמות של הגויים זה זרע. זרע, אתה זורע באדמה, אם עושה מעשים טובים, מים צומח, אם לא נרכב. אבל עם ישראל הוא נצר. מה זה נצר? אתה לוקח גזע של עץ שהוא קיים. גם אם לא אתה שם מים, כן? הוא לא מוציא פירות, אבל הוא לא נובל. הבנת? הוא לא נרכב. הוא עץ יבש, אבל הוא לא נרכב. אבל הגויים, אז זה מיוחד, זה נצר מתי? הבנת? זה נצר. זה פה נצר. יוציא פירות, מצוין. לא יוציא, עץ יבש. כן? עץ יבש. אבל הגויים זה לא נצר. מה זה? זרע. מה זה זרע? אם אתה לא שם מים, נרכב. אם עושה מים, אז יעשה זה חסיד נמות עולם, יהיה בסדר. אז בברכה, אשר בא חמה מכל העמים, מה הכוונה? כאילו, אשר יצר אותנו... אשר יצר, מה שאמר, בשם הרב חדשת, בשם הרב צודה, אשר יצר אותך מכל העמים. מה הכוונה מכל העמים? מה? מה הכוונה? בדרגה אחרת. דומם, צומח, חי, מדבר. ויש עוד כוונה שזה כעם ולא כפרט. זה מה למדנו עכשיו בעקבי הצאן. כן? שאין עם כזה. כי בפרט אתה משווה את המעשים. ובעם ישראל אתה אומר, פה הוא בחר, פה הוא יצר ככה, פה הוא יצר ככה. את זה אתה מדגיש. כי אם אתה מדגיש את המעשים, אז לפעמים יש יהודי רוצח ויש גוי לא רוצח. כן? אבל מה לעשות? זה יהודי שמצטרף למניין וזה גוי שלא מצטרף למניין. בסדר? מה אתה אומר? כמו שאני מבין, כאילו, הכוונה שבתורה לדוגמה של עם ישראל, במובן הגופני של עם ישראל, יש מומים, בנשמת האומה אין מומים, שזה כל... כן, בהופעה חיצונית. כן, בתור הזה יש מומים. בכל דור יש מומים. נכון, כאילו בנשמה הכללית אין. כן, בנשמה הכללית, בכנסת ישראל, אין מום. כולך יפה, רעייתי, ומום אין בך. מה זה מום? הרי הוא שולח נביאים, נכון? הוא אומר, מוכיח אותם. אבל לא, זה לא מום, זה לא מום, זה לכלוך. לא מום. יש מום בגוף, בעם ישראל. זה לא נקרא מום. בנשמת האומה אין. אז לכן הוא לא רוצה לקרוא לזה מום. אבל בעם ישראל כן יש. אבל הוא לא רוצה לקרוא לזה מום. כן. הוא קורא לזה לכלוך. זה לא מום. לא, זה לכלוך, תראה, יש כל מיני הגדרות. לכלוך חיצוני, מקרי, יש כל מיני. הוא אומר מלבקר את כל מומיה. מלבקר את כל מומיה, ובכל אופן, אחרי הביקורת החופשית, אין לה מום. איך אני מבקר מום שהוא לא... או, יפה. אז זה מום עובר. יש מום עובר ומום לא עובר. אין מום? מה נפקא מינה? מום חיצוני עובר. בסדר, בוא נעשה פשרה. כן, רק תעביר את זה, כן. בגלל שאנחנו אוהבים את האומה, זה אנחנו נבקר אותה. ברור שנבקר אותה. לא, אבל יש חשש שמתוך אהבה אתה מחפה. בגלל אהבה אני מבקר. כן, אבל יש חשש, שהאדם אוהב ואז הוא מחפה, הוא מחניף. יש חשש.
אומר לא, אנחנו נבקר. מי שקורא איגרות של הרב, הוא מבקר אותם. מחללי שבת, הוא אומר להם, למה אתה אומר שבת? הוא עשה מסע לגליל, זה לא בסדר, אתם צריכים כשרות, אתם צריכים פה, שם, הוא אמר להם. כן? הוא מבקר. אחרי שמבקר, לא... כן, מה אתה שואל? אז הפנימיות מושלמת ובתחצוניות אנחנו מבקרים? בתחצוניות אנחנו מבקרים? כן, כן. ואז לימוד זכות זה לחיצוניות או לפנימיות? קודם כל על הפנימיות. ואמרנו, צריך להכיר גם את הערך כאן הפרטי. דיברנו בשבת, אולי ראית, צריך להכיר גם את הערך הפרטי של הבן אדם. שאהבת ישראל היא על הכלל, אבל גם את הערך הפרטי של הבן אדם ההוא, מה תפקידו בכלל ישראל. שזה הצד החיצוני? מה? זה הצד החיצוני? לא, אפילו הצד הפרטי שלו, איפה שהוא נמצא עכשיו, יש לו תיקון גדול. כן, יש לו תפקיד גדול. גם שרובו רשעה, יש לו נקודה אחת שבלעדיו האומה לא חיה. מה זה? איך יכול להיות? אם הייתה חסרה שפחה אחת במתן תורה, לא היה מתן תורה. למה? כי לכל אחד יש כמו עוד שחסרה בתורה. כל אחד מביע משהו. רובו, במעשים. אבל יש כנראה, אם הוא נמצא בדור הזה, אז יש פאזל. כן? יש פאזל. יש משהו שהוא צריך לתקן, שהוא מביא בעולם. כן? יכול שבחוצפתו הוא מעורר אותך כאן ללמוד אמונה, שזה תפקידו. אתה שומע אותו, מה איזה חוצפה. אז מה עושים כשיש חוצפה? אז אתה לומד אמונה, בזכותו אתה לומד אמונה, שכוח, זה התפקיד שלו. אולי, זה גם תפקיד. כי בלעדיו, אז לא היית לומד אמונה, כי לא היית שומע שאלות. כלומר, הכל בסדר. אז היית נשאר עם סיקים. אז זה תפקיד. זה גם תפקיד. יש כל מיני תפקידים. כיף או לא כיף, זה לא... כן. אתה יכול לנסות. מה? לסלק את השיגים של הדתי? זה כיף מאוד. הלוואי שנזכה לסלק את השיגים. מה? כן, בדרך הטובה, עדיף, אבל בסדר. זה לא, כן. הרב, זה ללמד זכות, זה להגיד שאותו יהודי, אז הוא בעצם, הפנימיות שלו מושלמת, או להגיד שהוא לא באמת מחלל שבת, אלא עושה את זה בגלל פיקוח נפש? אמרנו, קודם כל מצד הכלל הוא נקי, ב' שהמניעה שלו זה מניע טוב פנימי, שחסר לו משהו. שזה הנשמות הגדולות שיש בדור. זה דיברנו בשבת. שיש לו כוח פנימי עמוק, שהוא מחפש משהו גדול. זה גם פנימי, אבל אני מתכוון, האם כרגע, האם לימוד זכות זה, האם כרגע הוא בכלל עושה משהו בעייתי? שיכול להיות שהוא מחלל שבת, זה רק פיקוח נפש. הוא מחלל שבת, אבל למה הוא מחלל שבת? לא, אז הסברנו שבוע שעבר, הסברנו. גם אתה שאלת את זה. לא, זה בהנחה שהוא בכלל הוא מחלל שבת. למה הוא מחלל שבת? כי החלל, כי הוא רואה אותך כן שומר שבת. הוא רואה אותי. זה לא שבת מעניינת. אני לא רואה אותו שהוא כל כך באורות וזה. הוא משועמם. אני לא רוצה להיות משועמם. אבל אם הוא יראה שבת של מוישה רבנו, הוא יקפוץ מיד. לא, אז לפני זה, בכלל האם זה גם לצפות שמי אמר לך שהוא מחלל שבת? מה? אז לפני זה, האם זה... אתה לא עיוור, הוא מחלל שבת, מה הכוונה? לא, אז אולי זה פיקוח נפש. לא, זה שטויות. יולדת וגם זה. מה, למה לא? אני לא משנה בערים, מה פעמים מה קורה? לא, זה... רובו לא יולדת. זה, אתה אומר לילדים, אולי יולדת, זה, אבל אתה יודע שזה לא יולדת. מה, יש כל מיני סיפורים על גדולים שלימדו זכות ככה. כן, זה לא זכות. זה לא זכות. זכות זה באמת, הוא נוסע. אבל אתה יודע למה הוא נוסע? כי אנחנו לא בסדר. לא שהוא לא בסדר. הוא נוסע כי הוא מרגיש שהשבת לא רצינית. הסברנו את זה. אם היה מרגיש קדושה בשבת מאיתנו, אז היה שומר שבת. כן. אם היה רואה את משה רבנו, ודאי שהיה. אתה היית שומר שבת, אני רוצה להיות כמוך, אחי. מה? אם יראו אותו בסליק, לא משהו לידו. אז? לא מעשנים ליד לוין, כאילו מחוץ לדיין, שבת שלום. לא היו מעשנים. נכון. הוא לא רואה כלום. נכון, בטח. נכון, כי לא יכול. אז אם כולם היו כאלה, לא יכול. בסדר, צריך להתקדש. אתה בבית, אם אתה ריבאי לוין, אז הוא לא יעשן. אבל אם הוא מעשן לידך, אז כנראה, אתה לא ריבאי לוין. אז מה הבעיה? בוא בך. אז תמיד אפשר לתלות בו. לא, הבעיה בי שאני לא ריבאי לוין. אבל לא משה רבנו, אין הכינה, אז תתקדם. אם אתה רואה מישהו מעשן לידך, אז תתקדם. אתה צריך להגיע למצב שהוא לא יכול לעשן לידך.
ירצה. הוא יתעניין. כי זה כל כך קדוש, כל כך נחמד, וכל כך... כן? בדרך כלל זה באופן ציבורי, צריך לראות, כן, ציבור גדול. טוב, בואו נתחיל את המקורות. יש לפחות לכל 2. יש דבקות ישראל בקודש הבריחו, בעיקר בצד הנעלם. וכך, 1. בישראל מצדו הנעלם הוא קודש, ואף על פי שבצד הגלוי יש בו צדיקים, בינוניים ורשעים. מצדו הנעלם, אז זה ציבור, אבל זה בגלוי יש ציבור. אבל בנעלם, אמר כולם צדיקים. ואז הוא מביא את הפסוק, נצר מעשה ידיי, נתפאר. מה אתם 3 על 1? מה זה? ואתה שמה, תסתכל שמה. נריה, תזיז. עכשיו תזיז. יפה. טוב, הבנו. אז יש ציבור צדיקים אוניברשליים, זה בגלוי. בנסתר זה אמר כולם צדיקים. כמו שהסברנו, נצר מתי, זה משהו, כן, את המעשה האלוקי, שמה כולם צדיקים. כולם צדיקים. אמך כולם צדיקים. כן? עולת ראיה, בטובך הגדול, ישוב חרון אפך, מעמך, מעירך, מארצך, מנחתך, זה אומרים ולפני, גם בקורבנות, בקיאת שמע של, כן, הקטנה. יש טוב סתמי, פה כתוב טובך הגדול, יש טוב סתמי שהוא מתייחס לכל דבר מצד פרטיותו, לכל זמן מצד דרכו המיוחד. מצד השקפה פרטית זו, יש מקום, לפעמים לחרון אף, שעושה רושם. למה? אתה מסתכל עליך, יש טוב, יש רע. אבל הטוב הגדול, טובך הגדול, הוא הטוב העולה מהכללות המאוחדת של כל הפרטים. בין פרטי הזמן, תסתכל על כל הדורות, על כל עם ישראל, בין פרטי המקום, בין פרטי המציאות בכללותה. הנה הנושא של הטוב הגדול בתכונתו, בתכונת נצחיותו, הטוב האמיתי הוא כנסת ישראל. שם מונח, כאן הטוב האלוקי, היא בעצמותה טוב, בתור עם השם. שאם הביטים באספקלריה של הטוב המצומצם, אם אתה רואה טוב קטן של הלכה, אמרנו, אתה מסתובב רק בטוב של הלכתי, מה הוא עושה, מה הוא לא עושה, שני דברים במציאות, שמצד הפרטים שמביאים חרון אף, אמרנו מי שמסתכל הלכתית על הבן אדם, כן, אז הוא מביא חרון אף. שומר שבת, לא שומר שבת, הוא צנוע, לא צנוע. זה מה שאתה מסתכל. זה מביא חרון אף. אבל בטובך הגדול, כשמשקיפים על הכלל כולו, כן, אבל לא, הוא חלק מההיסטוריה, חלק מכלל ישראל. בטובך הגדול אין חרון אף. אין חרון אף. כן? כולך, אנו אומרים, כולך יפרייתי ממומן בך. כן? אז פה הסביר לנו איך מתרוממים לזה. כן? כן? אז זה פסוק, כולך. מה זה כולך? כללותך. כללותך. כן? כמו עמך, כולם צדיקים. כללותך צדיקים. כללותך מומן בך. אם אתה רואה מומים, זה בפרט. זה בסדר. בפרט הוא אומר לו, זה לא בסדר. אחר כך אתה חוזר, השנייה, אבל אתה אדם כללי גם. אתה שייך לכלל, טוב. אז יש לו 2 צדדים. יש לו צד פרטי שהוא, כן, ראוי לגערה, להסבר, למשהו, מצדו הכללי. נקי לגמרי. אתה מצביע או רק מותח? ספק הצבעה. טוב. אור לנתיבתי, מי כתב? הרב צבי יהודה. יש להסתכל על הזולת, תוך התעלמות סובלנית מהרע שבו. מתוך הדגשת הטוב. בשום אופן אין הכוונה להחניף לרשעים ולהתעלם מרשעותם. לא. הרשעות קיימת, אך יש לראות את הטוב שבהם גם ברשעה. אמרנו, יש נקודה שאתה צריך לרפס, כי אם הוא יהודי, יש לו נקודה טוב אמיתית. אם הוא יהודי, בייחוד בדור שלנו, בדור גדול, יש לו נקודה טוב אמיתית, אז תתאמץ. תתאמץ. הגמרא אומרת, כן, אפילו עם 999 נקודות רע, ונקודה אחת טובה, תחפש אותה. ולא רק זה, מה זה נוצר חסד לאלפים? שאפילו בנקודה האחת הזאת שהיא טוב, 999 רע ואחד טוב, כלומר 1 ל-2000, תחפש אותה. זה נוצר חסד לאלפים, 1 מ-2000, כן? נוצר חסד לאלפים. מה המבט של האדם האחר, מי שמה משהו שכחת את הסיסמה. שכחת את הסיסמה. כמיים לפנים, לפנים, כן, לב האדם לאדם. תחזור. איך שאתה מסתכל לו באהבה, זה מעורר אצלו חשק של אהבה, ולהזדהות עם הדברים עם המציאות שלך, כמו שאמר הסיפורים של גדולי ישראל, בלי לומר דבר. בלי לומר דבר. הוא מרגיש אהבה, כבר הוא מרגיש הזדהות. בלי לדבר, בלי לדבר. זה הסיפור הזה, והסיפור
כן, הראשון זה אהרון הכהן, זה הכל. אהרון הכהן היה מסתובב, זה קראנו היום. כן, אחי, בוקר טוב, מה שלומך? זהו. למחרת אומר, שנייה, מה, אני לא אקום לתפילה? אהרון הכהן אמר לי בוקר טוב. טוב, אני אקום לתפילה. הוא לא אמר לו תקום לתפילה או לא. הרב רק נכנס לחדר, כולם קמים, הוא לא אמר לך לקום. הוא אוהב אתכם. אתה מרגיש אהבה, אני מקווה, כולם מרגישים אהבה. כן, הבנו. אהבה פועלת, שנאמר, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לעבדם. נו, מי חוזר? זה סיסמת חיים. לאישה, לילדים, לכולם, לעם ישראל. איך? לא הבנתי. זה לא רק אהבה, זה אמירה. אני לא רק אהבה כחבר, לא רק אני אוהב את הרב. אתה מדבר על הרב שלנו? אתה מפחד? וואי, מה אתה מפחד? לא, אתה יכול להמשיך לישון, מה אתה מפחד? עזוב, זה סתם דוגמה, זה לא, זה... כן. 4. מתוך... לא, אנחנו לא גמרנו את זה, שנייה. כן, בשורה שנייה ב3. לכן מותרת קנאות. איזה קנאות? רק שהיא טהורה. אין בה כל עניין של שנאה לישראל. גם כשאתה קנאי ורוצה להוכיח ולהסביר, זה לא מתוך שנאה. לא מתוך שנאה, כי אם אתה שונא את כולו, אז אתה לא מקנא נכון. אך דרך הקנאות שיסודה בשנאה, אין לה מקום בינינו. היא נוגדת לרוח היהדות המקורית. ולכן, כן, רק פנחס, כן, קיבל את בריתי שלום, כי הקנאה שלו הייתה אמיתית. כן? פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. כי העם אמר, הוא מקנא. למה? כי הוא בן פותיאל, שבא מעבודה זרה. ככה הם חשבו. אמר הקדוש ברוך הוא, לא, בן אהרון. הוא אוהב את כולם. אוהב את זמרי, אוהב אותם. אוהב את עם ישראל. לכן הוא הורג אותו. הכל מתוך אהבה. שום קפידה, שום שנאה. זה פנחס בן אהרון. מה? הוא אוהב אותם כי הוא אוהב אותם. הוא אוהב אותם כי הוא אוהב, הוא יודע מה יהיה עתידו אם הוא יעשה, הוא יודע מה עם ישראל יתקלקל, הכל מתוך אהבה. כן, יש קנאות של שנאה, לא, זה קונואים, זה נקרא קונואים, קטע קונואים, לא. אבל, מה? כן, לא יודע, שבס, לא משנה. כן, אין לה מקום, היא נוגדת לאורך היהדות המקורית. בנשמת האומה, נשמת ישראל, אין שום חיסרון חס וחלילה. מדברים קיימים, אמרנו, רק בפרטים, כמו שרב קוק אמר, כן, בעולת ראיה, לא בכלל. הפרטים הם מנוכלך, אז תמיד הסתכלות פרטית וכללית, כן, פרטית וכללית. ולכן השורש של אהבת ישראל לכלל האומה קיים ומתקיים לעולם. הוא כלל ישראל, אהבה. כן, הוא אהבה, תסתכל איתו. כן, דניאל, תסתכל איתו, כן, בפרט, אז לא להתבלבל, בפרט, אתה יכול להסביר, אתה לא יכול להסביר, בסדר, אין בעיה, שתי הסתכלויות, כן, מה רצית לומר? איך האדם אמור לפעול מול ההסתכלות על הפרט? מה הכוונה? בפרט הוא רואה מעשים נוכחים. אין בעיה, במבט הכללי... אז אם אתה יכול כן לרחוץ אותו ולדבר איתו, אין בעיה. אם לא, אז תשלח אהבת חינם. לא תמיד אתה יכול לדבר איתו, נכון? אז אהבת חינם, אין שום בעיה, אהבת חינם היא בסדר. אהבת חינם זה איך להתמודד עם הפרט, מהגחלות של הפרט. מתוך קודם כל הכלל שבו. כן. עכשיו אני רואה את הפגם. אתה רואה את הפגם, אם אתה יכול גם להסביר לו, הוא שומע לך חבר, מישהו רוצה לשמוע אותך, בבקשה. אם לא, אז תמשיך לו. הוא חי מכלל ישראל. כן? מתוך האהבה הגדולה כן לישראל. הרב ציודה יש מקום לבקר את המומים, ובכל זאת להישאר באהבת ישראל. ומתנו נמצאת בעולם הזה, בעולם הזה יש חסרונות. אז מצד ההופעה שלנו, יש נבואות תוכחה של הנביאים, אך אינן סותרות את אהבת ישראל העליונה המוחלטת. יתכנו מומים וחסרונות, איננו מלאכי השרת, אבל אהבתנו הגדולה לעם ישראל לא תשתנה בגלל זה במאומה. כי היא נובעת מאהבת נשמת האומה הכללית. אז כדי לקיים מצוות אהבת ישראל, צריך ללמוד אורות, כן, שמדבר מהי כנסת ישראל, שנמצאת בכל אחד מאיתנו. כן? את זה אתה אוהב, זה אתה חייב לאהוב. לא להתרשם מהחיצוניות, זה הכל. חיצוניות, אמרתי, אם אתה יכול למנוע, בבקשה, אם לא, תשאר באהבת הכלל. כן? עם זו יצרתי לי, תספרו. כן? אבל זה יצרתי, בחרתי. נכון, יובל? מי יצר? הקדוש ברוך הוא בחר. נכון? אתה לא עשית, לא על מה שאתה עושה. כן? את מה שהקדוש ברוך הוא ברא. בנשמה הכללית אין מום. כולך יפרתי, מום אין בך.
כל הסיבוכים הנובעים ממצבנו המיוחד בעולם הזה, לא יקדמו במאומה באהבה המוחלטת, לא צריך להיות המוחלפת, המוחלטת צריך להיות, האמיתית הנצחית, נכון? זה לא המוחלפת. במאומה באהבה המוחלטת. זה סויטר, כן, זה מחשב, מה לעשות? המוחלטת, כן, האמיתית הנצחית. כן, זאת אהבת עצמיותה של האומה, האמת לאמיתה של, יפה, לא של האופה, של האומה. קצת צריך להיות חכם קצת עם המחשב הזה. כן, הפלאה, מי זה הפלאה? מי זה הפלאה? הפלאה, כן, זה המקנה. כן, זה על כתובות. על כתובות זה הפלאה ועל קידושין זה המקנה. מרוב החיבה, יש 5, שחיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל. דומה כנסת ישראל לנשואה אליו. והחילוק שבין אירוסין לנשואין הוא, כי באירוסין נמצא בתנאי וסימפון, שאפשר, כן, סימפון זה מום, שאפשר יימצא במום, יתבטל למפרע. בשעת האירוסין, אם יש מום, אז אפשר לבטל, אבל אין תנאי וסימפון בנישואין, אין מום בנישואין. ויראה שזו מה שאמר הכתוב, את נשואה לי, כולך יפה רעייתי, מומן בך, איתי מלבנון קלה, שכבר כתבתי שם דעת המפרשים, כי החופה היה במשכן. כן, האירוסין היו במתן תורה, שבועות, וחופה הייתה 1.5 שנה אחר, כן, לא 1.5 שנה, כן, היה שבועות, כן, בסיוון, בניסן אחר כך, בשנה שנייה, 9 חודשים אחר כך היה חופה. כן, כמו שנותנים לנערה, שיהיה רווח. אצלם היה בין ארוסה לנשואה, היה ארוסה במתן תורה, אחר כך משכן, בראש חודש, כן, ניסן בשנה השנייה, כן, אז הוא קם המשכן, כן, ושם זה היה הנישואין. שם זה היה נישואין, זה היה החופה, נכתיב בן שדה ילין. במדרש שמואל איתה, על פסוק כאילו את עמו, בעבור שמו הגדול, כי הועיל השם, נחמיה אומר, אין הועיל אלא לשון לינה. לינה זה כבר חתונה, חופה. ואנחנו זה המאמר, בארוכה, ופרשנו, בכוונת רבי נחמיה היה, כי אין למצוא עלינו שום טענת סימפון ומום. עכשיו היא נשואה, בן שדה ילין, יש לינה, יש חופה, זהו, אין מום. מום זה מוצאים בשידוכים, כי היום אין הבדל. אתה רוצה, אל תיקח. ברגע שאשתך, זהו, לא זורקים אחר כך. כולך יפה רעייתי, הפרטית, ופה מתוך הכללית, כן? זהו, אין מומים. זהו, זו אשתך, זהו. מומים זה נשים אחרות. כן יפה, לא יפה, אשתך, זהו, נשמה אחת. אצלנו יש אפשרות גט. הקדוש ברוך הוא כבר אין אפשרות גט. כן? מה? איפה, אצלנו? לא, איי, למה אצלם אי אפשר? איי. סגור סוגריים. כן, להבדיל. כן. שום טענת סימפון ומום, כי הועיל לשון לינה בן שדה ילין. כן? נריה לשון לינה. כוונתו לשון נישואין אין בו תנאי, זהו. אין סימפון מום, לא מעניין. עושה ככה, מחלל שבת, זהו, אשתך, זהו. אין תנאים. שאמר, כולך יפה רעייתי בומן בך, שהרי איתי מלבנון קלה. מה זה מלבנון? רוצה לומר מבניין המשכן שנקרא לבנון, נכון? כי בית המקדש והמשכן הם נקראו לבנון, שהוא רמז על חופה שאין אחריה טענת סימפון ומום. אז הוא הסביר גם את המהלך, מרגע הנישואין אין מום. אין מומים, זהו. יש לכלוכים, זה לא מעכב, כמו שאתה אוהב את אשתך. עכשיו נשבר לה הרגל. טוב, נזרוק אותה, ניקח חדשה. אחי, אין כזה דבר. אצלנו יש אפשרות בעיקרון, אבל זה מראה שהאהבה הייתה תלויה בדבר, ברגל שלה. ואם אין לה רגל פתאום, חס וחלילה, תאונת דרכים או משהו, אז מה? זורקים? זהו. כן, אז זה אהבת הקדוש ברוך הוא לכלתו האהובה, כנסת ישראל, כן, אור החיים הקדוש. מצד שני, לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל. פסוק בפרשת בלעם, כן, ידוע שפרשת בלעם, שמה זה כל פסוקי סגולת ישראל, הם באים דווקא מהצינור הזה, כן, של החוץ, של בלעם, שרואה אותנו מבחוץ. כי את עצמנו לפעמים אנחנו רואים רק את התככים,
כן, אבל הוא מבחוץ אומר, איזה יופי, איזה יופי, איזה עם, כן, איזה עם. לא הביט אבן ביעקב, ידבר על פי דבריהם, שאמרו כי על ידי חטא האדם נרשם רושם כוח הרע באיבר שבו עשו, מבחינת הפגם המוזכרת בדבריהם ז"ל. טוב, פירוש אבן הוא כוח הרע הנמשך מהעבירה. על דרך אומרו, לא פעלתי אבן. וכתיב, יוליכם השם את פועלי אבן. אז אבן, בלשון הנבואה, זה חטאים. לזה אמר. שימו לב, יובל, לא הביט אבן. מה זה אבן? הרב עובדיה. חטאים. אין. תסתובב ברחוב. אין חטאים. אין תקשורת, אין חטאים, לא הביט אבן. במי? ביעקב. מי זה יעקב? האנשים הפשוטים. לא בחוג הישיבה וגדולי ישראל. זה אחר כך ישראל. אין אבן, אין חטאים. הקדוש ברוך הוא עיוור, אין לו משקפיים. לא רואה. זה לא בעצם. לא בעצם. לא הביט אבן, שהוא רושם המפעל הרע. כל מה שכתוב בספרים, אבן ורושם, זה לא, כן, זה לא בעצם. הקדוש ברוך הוא מסתובב, לא הביט אבן, אין אבן. כן, בסדר? כן, אפילו הרע אינו אפילו ביעקב שאין המון העם. זה העקב שלנו, אפילו האנשים הפשוטים. שיתכנו בשם יעקב שכולם נשמרים מעשות רע. והגם שיטעו מדרך השכל אינו נקבע בנפשם בעצם. כן? האבן שהוא חלק הרע. לא הביט אבן ביעקב. אין אבן, לא יעזור לך הצבעה. אין אבן, רק נגמור. על דרך אומרו כולך יפה רעייתי ומומן בך. אז פה זה אפילו, כן, זה אפילו פה הוא ירד לפרטים. יעקב, הצד הנמוך, לא, אין כלום. פירוש שאין החטא עושה בו רושם קבוע, זה נקרא מום קבוע, כן? אין מום קבוע, מה שהתווכחת אין מום, אלא לכלוך, העובר על ידי רחיצה והדחה. כמו שרמזו, זה עוד פסוק בשיר השירים, שהכל שם זה אהבת הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, כן, במה שאמר הכתוב, שחורה אני ונבה. מה אומר המדרש? שחורה אני בעבירות, אבל אני נבה, כן, אני באמת לבנה. אל תראוני שאני שחורת, שזה הניחלוכים של העבירות, שזפתני השמש, זה דברים ניחלוך, כן, חיצוני, כן, שזה לא אני. אני באמת נקייה וטהורה, הרבה פסוקים שם בשיר השירים, שהוא קודש קודשים. למה הוא קודש קודשים? כי שם כנסת ישראל נקייה וטהורה. אין שם שום, כל השירים קודש. כמו אומר רבי עקיבא, שיר השירים קודש קודשים. למה? כנסת ישראל שאוהב אותך, בלי שום הגבלה, בלי שום זה, נצח נצחים. כן. אפשר להגיד כאילו שדונות גם בעבירה, שכאילו בן אדם שרואה היום אפילו את הפרטים בתוך ישראל, ומסתכל על הצד החיצוני ועל החטאים, שכו ניצוץ בלעם. עוד פעם, אני לא שמע. בן אדם שמסתכל על הפרטים, על האורחת ישראל, מסתכל על הצד החיצוני של החטאים. כן, זה ניצוץ בלעם, זה עין הרע. מתלמידיו, זה לא ניצוץ, זה כוונה, הוא עושה מעשה בלעם, הוא יהודי. כן? מתלמידיו של אברהם אבינו עין טובה. זה משנה באבות, מה זה עין טובה? מסתכל על נקודת הטוב. זה קשה, נכון? אבל זה תלמידיו של אברהם אבינו, מסתכל על נקודת הטוב. תלמידיו של בלעם הרשע, מסתכל על נקודת הרע. כן, עין רע, זה לא ניצוץ בלעם, כוונה, עושה מעשה בלעם, הוא יהודי, כן? אסור להסתכל דרך תורת הדין על הפרטים. לא, צריך להסתכל, אמרנו, לחפש את הטוב. לחפש את הטוב. אמרנו, אם אתה יכול להסביר ולעזור לו וזה, אז תעזור. כי אתה אומר, כי אם אתה לא רואה רע, אז מה זה נביאים? הם רואים, מנסים לעזור, כן? אבל הכל מתוך אהבה של יודעים שיש לו טוב. אמרת, זה מה שאומר, הקנאות והנביאים, הכל זה מתוך טוב ואהבה. אלא מה, אם אני יכול לעזור, אז תעזור. אתה לא מתעלם. רק לא תמיד אתה יכול לעזור. כן? אבל באהבה אתה יכול לעזור. אהבת חינם, שנאמר כמים, כמים הפנים לפנים, כן, לב האדם לאדם. אמצע השניצל אני שואל, הסיסמה, כן. שירת הגאולה, זה הרב אריאלי, כן, הרב, במרכז הרב, בזמן הרב, שעבודם לאומות העולם, ההתערבות בהם, והלימוד ממעשיהם ומידותיהם הרעות, כוללו פגמו בפנימיותם. אך רק החיצון שבפנים לקח, פנימיות, הנפש, או הרוח שבנפש, הרוח, אבל לפני ולפנים, מצפונם הטבעי שהוא טוב מוחלט לא נלקח. בין כך ובין כך קרויים בנים, רבי מאיר,
ובניו, פסוק בהאזינו, לא מומם. אין במה מום, זה פסוק בהאזינו, בניו לא מומם. כמום עובר, תו לא. הם קוראים בנים. לא משנה. כן, המתייחסים אחרי אבות. אלו האבות הקדושים, השורש של אלו בנים. הנה, זה הפסוק שחורה אני. זה מה שהוא אמר, זה המדרש, שחורה אני במעשיי. לא, ענווה במעשי אבותיי. אני קשורה למעשי אבות. מה? לא עושה כלום. זוהי חסדי אבות. אז זכות אבות תמה, ברית אבות לא תמה, אני אשאר. מה? לא. ענווה במעשי אבותיי. אני שייכת כאברהם יצחק ויעקב. מה? נכון, במעשי אבותיי. אבל המעשי אבותיי נמצאים בי. רחמנים ביישנים וגומלי חסדים, זה אופי של אומה זו. אבל לא בגלל זה. נכון, לא בגלל זה, אבל זה נמצא בנו. הזכות אבות, הברית אבות הזאת, זה נמצא בנו. התכונות שלהם באופן טבעי. שמעתי ממורי ורבי מרן הגזה מהרב זוסמן עכשיו. הרב זוסמן, הוא הביא שמה, כן, הרב זוסמן הוא תלמיד הכי מובהק של הרב חרל"פ. הרב זוסמן. הוא נפטר לי, הרב יוסף זוסמן, אני חושב. כן, הרב יוסף, משהו כזה. הוא נפטר לפני 10, 20 שנה, משהו כזה. שמעתי ממורי ורבי, מרן הגרים חרל"פ זצוק"ל על פי, אז זה מה שהרב זוסמן, כן, הרב מספר שהוא, תמיד הוא מספר שהוא הגיע לרב, לא, זה הוא מספר על הרב הנזיר, סליחה, טוב, סליחה, הרב זוסמן? לא, סליחה. לא, זו. לא, אני מסתפק אם זה עליו או עליו, טוב, לא משנה. שמעתי ממורי ורבי על פי הזוהר הקדוש, שלעתיד לבוא, יתגלה שעם ישראל מעולם לא חטא כלל. מבחינת גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חיה. איך אפשר? אני אומר תמיד לא להסתכל תקשורת. תסתכל אורות, תסתכל. לא סומה, זה לא סומה. זה אם אתה תהיה נביא או רב גדול, אז גם תוכל להוכיח ולהסביר. מה? מה זה חטא, אז אמרנו, זה לנקות את הצדדים החיצוניים, הכל מתוך אהבה, כי משה רבנו אומר, מכין על מספרך, אני לא מוותר עליהם. ברור שהיה חטא, אנחנו לא מתעלמים מן החטא, זה הסוגיה. לא חטא בנשמה, לא ראית חטא, זה לא בנשמה. אדם נפל לבוץ. אז מה אתה אומר, הוא מלוכלך? תראה, הוא מלוכלך. לא, הוא לא מלוכלך. הילד עשה בחיתול, הוא מלוכלך? לא, הוא לא מלוכלך. לא, הוא טהור, בטהור שלי, צדיק שלי, מתוק שלי. רק צריך לנקות את הצועה, זה הכל. כי אין לו אפשרות להיות מלוכלך בפנים. מה? אם הוא רוצה... יפה, גם פה אם הוא רוצה, הוא לא יכול. הוא לא יכול, שנייה, כל החטאים לא היו להם מצד חיצוניות. אמרנו חיצוניות, כן, הפרטים, מהידבקות כוחות הטומאה של העמים. גם ישעיה הנביא שדיבר על ישראל ואמר, אוי לי כי נדמתי, כי איש טמא שפתיים אנוכי. זה הרב צודה, כנראה מצטט את זה הרבה. בתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב, כי את המלך השם מצוות ראו עיניי. הדגיש לאמור, עם טמא שפתיים. כלומר, שכל טומאתם אינה אלא מהשפה ולחוץ בלבד. עם, לא עם טמא, עם טמא שפתיים. אפילו לא בלשון הפנימית, בשפה החיצונית. לא דיבר על עצם הקדושה. שזה נאמר גמרנו טוב ולא רע, אז הוא נזהר בלשונו, נכון? הוא אמר, עם טמא, לא עם טמא, איזה עם טמא, לא, עם טמא שפתיים, ואף על פי שלא דיבר רק על חיצוניות ולא על פנימיות, בכל זאת נענש. ברצפה, במלאך וסתר, איך אתה מדבר? עד כדי כך. כן, כמו שכתוב, ויוף אליי, אחד מן השורפים בידו רצפה, תשתוק. ויגע על פי, לדבר על עם ישראל? אפילו ישעיה. והוא נזהר, תראה, אני איש טמא שפתיים, תאמר מה שאתה רוצה. אני איש טמא שפתיים, אני חוטא, אני לא בסדר, אתה יכול לומר מה שאתה רוצה. עם טמא שפתיים, זה... אפילו הוא נזהר. בא בזה, ויגע על פי, ואומר, הנה נגן זה על שפתיך. שר המונך וחזר דבר. בוא, אתה תקבל פה, אתה דיברת לא יפה על עם ישראל. זו שכתוב, כולך יפה ראתי ומונבך. לא מדברים ככה על עם ישראל. לא מדברים ככה. צריך לדבר בזהירות. קצת מלוכלך. אבל נשמתו טהורה, אבל הוא קצת מלוכלך. זה ביחד, זה לא... הערב רב, נאצים, מלוכלכים, זה זה אסור לומר את זה. תצטרף שפתם, זה לא אני, זה מלאך. אתה עוד פעם עם המילה שלך, אתה לא מוותר, אה? אין בעיה, אמרנו, כן. כן. וכתב על זה מרן זצוק"ל,
שעל אף אהבתנו הגדולה לעומתנו, אין זה מסמא את עינינו מבקרת מומיה, אבל גם אחרי הביקורת יותר חופשי. מוצאים שהיא נקייה מכל מקום, שמצד הכלל והפנימיות, אין שום גם בעם ישראל לגמרי. אז ברגע אתה מסתכל, תמיד, כן? אמרתי, אם אתה רואה חדשות, צריך 10 דפים אורות, כדי שתתאזן במחשבה. כי אחרת, אתה תבוא, תראה מה אסור, תראה איזה אנשים, תראה איזה... אתה מדבר רע, בלי לומר אפילו מילה אחת טובה, אסור לא לדבר ככה. אתה רואה, 5 דקות חדשות, 2 אורות. שתתאזן במחשבות, איזה עם נפלא, איזה דור גדול, איזה... טוב, קצת מלוכלך. זה משהו אחר. אתה צריך איזון במחשבה. אז אם התרת לעצמך לראות 5 דקות חדשות ודברים קצת מלוכלכים, אתה צריך לאזן את המחשבה בשעתיים. 3-4 שעות, אתה יודע משהו? כן, כל אחד לפעמים דרכה דילה, כן? למה? ואז אתה אומר, אין בעיה, עם ישראל, עם גדול. לכן אמרתי, אם אני אומר חדשות, אני אומר, ברוך השם, עם גאולה, עם גדול, דור גדול, כל חדשות אני מתחיל ככה. עם סגולה, איזה עם גדול. וההמשך, טוב, לפעמים יש בעיה קטנה בדור, אבל אתה מסיים, אבל לזכור שאנחנו בדור גדול, ועם סגולה, והבחרדן וכל העמים, זה מלווה אותך תמיד. גם את הנביאים זה ליווה תמיד. הנביאים תמיד התחילו בטוב, יש הלכה, מתחילים בטוב ומסיימים בטוב. יש פסוקים שהנבואה נגמרת, כן? כן, נגיד, כן, הפטרה של שבת הגדול, כן, בחרם זה, נכון? חרם זה, חוזרים פסוק. הנה אנוכי שלח לכם את אליה הנביא, לא, כן, אתה לא גמר. כן, יש הפסוק האחרון של שבת הגדול, נו, מי יודע. כיכת הארץ חרם. זה סוף מלאכי שם. כן, כיכת הארץ חרם, אז יש הלכה שחוזרים עוד פסוק. לא גומרים ברע. הנה אנוכי שלח לכם את אליה הנביא, כן? אפילו חוזרים פסוק, לא גומרים ברע. הבנת? התחלה טוב, אתה רוצה קצת באמצע? תסיים בטוב. זה הלכה. כן? גם בתורה, גם בנביאים, וככה זה. כן? מתחילים בטוב ומסיימים בטוב. כן? אז ראית קצת, אתה מתחיל, זה חדשות, אבל אתה אומר, הוא עשה, הוא גנב, הוא רצה, זה. המציאות רעה, עם ישראל רע, הכל רע, אתה משקר. לכן חדשות זה שקר. כי זה מעוות לך את המחשבה. עם ישראל הוא טוב, נקודה. טוב, קדוש, צדיק, נקודה. קצת לכלוכים, לא נתעלם, אין בעיה, צריך לתקן, מי שיכול לתקן, מי שיכול להתפלל, מי שיכול לזה, אין בעיה. והם מסיים, אבל תזכרו, עם ישראל עם קדוש. יש התחלה ויש סוף, יש קצת באמצע, צריך פרופורציה. חדשות טובות? יפה, מצוין. שאלה? כן. שואל מתי חדשות? אפשר ב-11, כל יום ב-11. מתי שעת חדשות אתה שואל? כן. יש אנשים שאומרים חדשות, כי פשוט בא להם לדעת מה חדש, להיות קצת בקשר משהו... זה שקר וחזר. מה חדש? אני אסביר לך. מה חדש לפי המצלמה? נגיד, לא אמרו שהיום היה חדש, שלמדו עד אחד נאמן בייסורים, כל כך בהתלהבות בישיבת נתיבות ישראל, שהרימה את הגאולה ואת הצבא כולו למרומים שלא היו כמותם. זה לא אמרו, נכון? הם אמרו דברים מלוכלכים. זה גם היה חדש היום. וזה לא ישיבה יחידה. יש עוד 150,000 בחורי ישיבות. שלמדו היום בהתלהבות וקידמו את הגאולה של כנסת ישראל. היום זה חדש, ממש חדש. לכן המצלמה הזאת, היא לא תגיע עכשיו לא לערוץ 7 ולא לערוץ 14, וקל וחומר ולא ערוצים אחרים. הם שמים את המצלמות, קצת ביבי מעניין אותם, קצת זה מעניין אותם, אבל ההתקדמות האמיתית, כן? הם לא אומרים. לכן, זה עיוורון, זה חלק מהחדש. זה חדש שמעניין את הכתב. יש עוד הרבה חדשות. החדש האמיתי, הרי באמת זה לא חדש, כן? חדש תחת השמש. החדש האמיתי זה החידושים שאמרת היום בגיטין. זה חדש! הם לקחו מילה וטימו אותה, זה לא חדשות, אין חדש תחת השמש. תסתכל כל יום ערוץ, זה אותו דבר, מתבלבלים אותו דבר, אתה יכול להעתיק את היום אתמול אותו דבר. אבל מה שאתה לומד בגיטין, עד אחד, וחוזר על הסוגיה, זה חדש! אין חדש תחת השמש, אבל מעל השמש יש חדש. חדשים לבקרים יהיה כן, רבי מותיך, זה לא חדשות, זה מילת מאה, זה ברבורים וסלב ודגים. מצטער. אני שומע אותם פעם, כשאני נוסע לביתר, הוא עושה לי קצת חדשות, זה ממש משעמם. מה שאני שומע בדרך, אני שומע בחזור, אותו דבר. יש הכנת החדשות ב5, מה יהיה ב6, מכינים אותך ל7, ועכשיו עיקר החדשות ב8, כבר שמעת את זה ב5-6-7, אותו דבר. אבל זה הכנת החדשות, זה אנחנו מתכוננים לחדשות, זה אנחנו מתקרבים לחדשות, והגענו. הכל זה.
לפני הדור, והכל זה עם צבעים וזה מושך, הבנת? זה כזה. כן. לפני הזמן שלנו. מה? אז תזכרו שהגענו ל-9, כן. לפני הזמן שלנו שיש חדשה. בדורות הקודמים היה משהו כמו חדשות? מה פתאום? מה פתאום? תחילה, כן, פעם היה 3 פעמים ביום. כל חצי שעה, עדכון חדשות, פיפס. עכשיו בוואטסאפ יש לך, חדש משהו, אתה חייב, מה זה? כן, פעם ביום, זה הכל, בסדר, זה הכל, פעם ביום, וברדיו, פעם בשלוש, פעם בשלוש פעמים, זה פה. וכל זה מבלבל את האדם. מבלבל את האדם. עכשיו אם זה בצזר, הנה יש לך הודעה, חייב לראות, אחי, עכשיו ברגע הזה נתון. אבל אתה באמצע סוגיה, זה גם חדש. לא להתבלבל. טוב, תזכרו שאנחנו ב9, ברוכים תהיו. השיעור הבא יהיה לחד פעמי, כי אנחנו ביום ירושלים, אז ביום שני ב6:30. בערב? לא, אנחנו נוסעים לירושלים, חוזרים למנחה, וזה... קיצור, בצהריים אנחנו לא נהיה ביום שני. כל 6:30 בערב. כן, נסיעה, אנחנו חוזרים לירושלים ב5 בבוקר. אז השיעור יהיה ב6:30. בערב. לחד פעמי. לשמוע? כן, נעזור פעם הבאה. ברוכים תהיו.